שלום, קוראים לי עידן, והיום אנחנו בעוד פרק של עידן הסלטות. היום נלמד סלטה קדמית. סלטה קדמית זה כמו שראיתם בהתחלה, זה ככה. בסדר? אוקיי. בשביל ללמוד סלטה קדמית הדבר הבסיסי, כמו שעשינו בפרק הקודם של הסלטה האחורית, גלגול. איזה כבר כולם יודעים? אז אני לא אדגים את זה עכשיו. בסדר. דבר ראשון, אנחנו צריכים 6 קפיצות בשביל סלטה קדמית, שזה בעצם ככה. 1, 2, 3, 4, 5, 6. בסדר? אם אתם רוצים, כמו שעשיתי ככה, להיות הרבה יותר מאומן, כמו שעשיתי בהתחלה, את הדבר הזה. אותו דבר גם עם סלטה אחורה. אותו דבר גם עם סלטה אחורה, אוקיי. מהירות. מהירות זה ככה. אתה בא ישר, ולא עושה ככה, כי יש כאלה שעושים ככה סלטה. אין לי כוח לזה. אוקיי? צריך לעשות ככה. בסדר? אוקיי. דבר אחרון שאני רוצה זה גם להראות קפיץ ידיים. וזה נראה ככה. 1, 2, 3, 4. אותו דבר גם